ברוכים הבאים לאסק. היום רוצה לדבר איתכם על תגובות בפייסבוק ומה עושים שיש תגובות שליליות. אז הדבר הראשון הוא לא להילחץ, זה בסוף אנשים, ואם אנשים היום מגיעים לכם למשרד, לעסק, לחנות, לא הייתם מתעלמים מהם ולא הייתם מוחקים את המקרה הזה, אלא פשוט הייתם עונים ואפילו מנסים למנף את זה, ובדיוק בסושל אותו דבר, תראו מה אנשים כותבים לכם, תנסו להבין איפה הכאב ותדעו לתת להם מענה. כי בסוף הדבר הזה זה פשוט קבוצת מחקר הכי טובה שיכולתם לקבל, ואת זה אפשר להפוך למיקרו קונטנט קטנים שנותנים מענה בדיוק על אותם התנגדויות. אם מישהו כתב שזה יקר, אפשר למנף את זה. אם מישהו כתב שהוא כועס עליכם בגלל השירות, אפשר למנף את זה. הרשת מלאה בדוגמאות מצוינות לזה, אז אל תתעלמו מזה, זה פשוט מתנה. ומה קורה בעולם הקריאיטיב? בקריאיטיב אנחנו רואים עדיין שאנשים מעתיקים את אותם פורמטים של טלוויזיה פשוט לסושל, וזה לא עובד. זה פשוט לא עובד. זה מזכיר את הפרסומות הראשונות שעלו לטלוויזיה בשחור לבן, שרק עברו מהרדיו לטלוויזיה, וזה פשוט תמונה עם הפקשות, עם קריין, בדיוק כמו שזה היה ברדיו, ואין הבנה של המדיום עצמו. קריאיטיב טוב בסושל זה קריאיטיב שמתנהג כמו שיחה, יוזם שיחה וגורם לאנשים לענות ולהגיב. ומשם בעצם צריך לבנות את האסטרטגיה תוכן שלכם פר פלטפורמה. אינסטגרם, אסטרטגיה אחרת, פייסבוק, אסטרטגיה שונה, והקריאיטיב צריך לקבל את הביטוי בהתאם לזה, ולא לנסות לעשות מאסטר אחד שמעתיקים אותו מבלי האדפטציות המתאימות. תעשו את זה ותראו פלאים איך זה משנה לכם את כל האפקטיביות של הקמפיינים שלכם. נתראה בפרק הבא.